נפשי, נפשי חמדה. ידיעה מרעישה הייתה ברדיו של טוקיו, בירת יפן. הודעה מראש הממשלה, יפן עומדת להיות אימפריה מספר אחת בעולם. בעוד יומיים התגלית. כולם מוזמנים, ביום ובשעה מיועדים להגיע לכיכר המרכזית של טוקיו. ביום ובשעה המיועדים, מיליוני יפנים מגיעים לכיכר, והנה מגיע לשם ראש הממשלה, עולה על הבמה, מאחורי הבמה ישנו איזה משהו מכוסה בבילון, וראש הממשלה מתחיל לדבר. רבותיי, יפן עומדת להיות אימפריה מספר אחת בעולם. אנחנו עומדים להיות המדינה העשירה ביותר בתבל. ולמה? הנה התגלית לפניכם. מסירים את הלוט, והנה רואים מחשב, משהו מיוחד, ארבע ממדי. איזה אלקטרודות רצות על המחשב? ראש הממשלה אומר, נכבד את הפרופסור למדעי המחשב שיסביר את כל העניין שיש במחשב. הפרופסור עולה, והנה הוא מתחיל לדבר ולהסביר איזה דברים, איזה טכנולוגיות יש במחשב. יש בו בינה יתרה, בינה מלאכותית. יש בו אפשרות לייצר דברים, לתכנן דברים, להשיב תשובות, לשאול שאלות, לברור פסולת מתוך אוכל, לאבד נתונים בצורה בלתי רגילה, לדמיין על העתיד, לחשוב, לחשב מחשבות, מה לעשות בעתיד. אבל לפתע פתאום אומר הפרופסור, יש לי איזשהו משהו, יש פה תגלית במחשב הזה, מה שאין באף מחשב בעולם, ובגללו אנחנו עומדים להיות אימפריה מספר אחת. המחשב הזה, יש בו תכונה שיודע לקלף טון תפוחי אדמה בתוך דקה. הפרופסור יורד וראש הממשלה עולה ואומר, רבותיי, בעקבות התגלית המרעישה שהמחשב המיוחד הזה יכול לקלף טון תפוחי אדמה בדקה, אנחנו עומדים לשווק את המחשב הזה לכל מפעלי התפוחי אדמה והצ'יפס ברחבי תבל, ובעזרת השם, בזכות זה אנחנו נהיה אימפריה מספר אחת בעולם. עמד אחד מהיפנים, צ'ינג, נקרא את שמו צ'ינג, אומר לצ'ונג, אדוני, בשביל לקלף טון תפוחי אדמה בדקה, צריך את כל הפונקציות שיש פה במחשב, כל כך הרבה דברים. עד כאן המשל. הנמשל, בורא עולם הוריד לעולם מכונה מאוד משוכללת, שקוראים לה בן אדם. איזה מכונה משוכללת יש לאדם? יכולות, גם חשיבה, גם יצירתיות, גם רגשות, גם שמחה, בכי, קשר, מה לא? אפשרויות, גם הגוף איך שהוא פועל. והאדם יורד פה לעולם, ובשביל מה הוא יורד? בשביל לאכול טון תפוחי אדמה, בשביל לאגור עוד כספים, בשביל לקנות קניינים גשמיים שאין בהם תועלת. בשביל מה אנחנו יורדים? הנה אנחנו נמצאים בחודש אלול. למה חודש אלול נקרא בשם אלול? מה זה המילה הזאת אלול? בתורה כתוב, פרשת שלח, כאשר משה רבנו שלח את המרגלים, כתוב, ויעלו ויתורו את הארץ. המרגלים באו ותרו בארץ. מה זה ויתורו? אומר האונקלוס, ועלילו יתראה. עלילו, מלשון אלול. אלול פירושו של דבר חיפוש. ריגול, חיפוש פנימי, לתור בפנים. מהי התכלית של החיים? למה אני פה? מה אני צריך לעשות? הנה אנחנו מתקרבים לימים הנוראים. דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. בורא עולם עומד לרדת אלינו 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. בורא עולם עומד להיות כאן, לקבל את התשובה שלנו, לקבל את זה שאנחנו רוצים להיות קרובים אליו. בואו ננצל את ההזדמנות. ננצל את ההזדמנות הזאת להגיד לבורא עולם, בורא עולם, אנחנו בודקים את עצמנו, אנחנו מחפשים איפה אנחנו יכולים להיות יותר טובים, איפה אנחנו יכולים להיות יותר קשרים, איפה אנחנו יכולים להיות יותר קרובים לבורא עולם, ובזכות זה נזכה לשנה טובה ומבורכת.